מתחתנים? כן! נכנסנו לעולם. ניקיטה בורח. ירח הדבש מתחיל כדי לחגוג את החתונה. חתונה בגיאורגיה. וואי, אומייגאד! לחיים! נשבר לי המסרק. מה הסיכוי שזה יקרה ביום שאני הכי צריכה אותו? טוב, אני אשתמש רק בחלק הזה. לא רע, תכלס הרבה יותר נוח. מוש מוש. סיימתי. וואי, אני אוהבה ללוק הזה. ממש ביוטי גורו, זה הלוק שלי. מאוד גלמרוס. אז היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג בגיאורגיה. אנחנו ביום השלישי, זה לא עוד יום בגיאורגיה, היום זה היום המרגש. וואו, חיכינו לו מלא זמן. אומייגאד, סוף סוף היום הזה הגיע. אז כמו שאמרתי לכם, הגענו לגיאורגיה בשביל סיבה מאוד מיוחדת. אז לפני שאני מספרת לכם, מוזמנים לנחש בפעם האחרונה בתגובות מה זאת הסיבה הזאת. אז רמז, בוא נראה מי הצליח לנחש. ברשותכם, לפני שאני אכריז על זה, אני אחליף בגדים, כי אני עדיין עם הפיג'אמה. אז בוא נעשה כאן טרנזישן, 3-4 ו... טן טדן! נראה לי שזה כבר נותן לכם את התשובה, זה עוד רמז. אז כמו שאתם רואים, התלבשתי חגיגי. לא יודעת למה זה נראה כאילו הסמלה שחורה. היא בצבע כחול כהה, היא כזה עם בד נעים כזה, איך קוראים לו? ולווט? סמלה חורפית כזאת. אז הסמלה עצמה מסטודיו פאשה. האמת ששאלתי אותה מבדות שלי, כי אין לי כל כך סמלות. יש לי אולי איזה סמלה אחת בארון נראה לי, וכבר לבשתי אותה לכמה אירועים. אז רציתי לגוון, אני צריכה לקנות סמלות שיהיה לי לכל מיני אירועים. הנעליים מהשיתוף פעולה של טרמינל X ונועה קירל. ניקיטוש החמוד קנה לי עכשיו קפה חם. ככה פותחים בוקר. או שלא ככה, שלא תבינו לא נכון. הקפה אחלה. טיפה נחנקתי. ואיך אפשר לדעת שזה קפה שלי כשיש על זה סימן של אודם? מרוב שקר בחוץ, הקפה כבר קר. זה אמור להיות חם. אבל לא אכפת לי, אני שותה קפה בכל מצב, קר, חם, פושר, מה אכפת לי? לאוהבי הקפה מביניכם, מה אתם יותר אוהבים? קפה קר או קפה חם? אגב, לא הראיתי לכם את הנוף מהחדר שלנו באור יום. אז ככה זה נראה. טוב, אז הסיבה אליה התכנסנו. רוצה לספר לנו, ניקיטה? אני יכול לספר. אתה רוצה לספר? אני אתן לך את הכבוד, כי זה יותר קשור אליך. טוב, אז הסיבה שאליה התכנסנו, כי החברים שאיתם באנו, הם מתחתנים. כן! הם עכשיו מאורסים כבר כמה זמן? טיפה יותר משנה נראה לי. הם רצו להתרתן עוד מזמן האמת, אבל בגלל קורונה לא יכלו. נכון, והם ממש רצו להתחתן בגיאורגיה, כי הם כבר היו כאן בגיאורגיה, וממש אהבו את המקום, ואת האנשים, ואת האוכל, ואת כל המקומות, אז הם אמרו שהם רוצים גיאורגיה, ושאלו אותנו אם אנחנו רוצים להצטרף אליהם, אז אמרנו בטח, כאילו ברור, וזה גם חוויה בשבילנו, כאילו היינו כאן, וזה גם חוויה בשבילנו, כי אנחנו הולכים לחגוג איתם את החתונה שלהם, ולהיות סוג של השושבינים או מלווים שלהם בחתונה, איך שלא תקראו לזה. את סרגי בטח יצא לכם לראות בסרטון של ניקיטה, בערוץ שלו. היו לי כמה סרטונים איתו. הוא, כמו שאתם יודעים, החבר הכי טוב של ניקיטה מגיל... מאז שעליתי ל... לארץ, מגיל 15. והם גם גרו ביחד, ואלינה היא חברה שלו כבר כמעט 4 שנים. מן הסתם גם הפכה להיות חברה מאוד טובה שלנו. זהו, אז ניקיטה מוכן לחתונה. סתם, לא, אני מתלבש לחתונה יותר מאוחר. השעה כרגע 9 בבוקר. החתונה היא ב-12. אתה יודע אבל שאני אוהבת להתארגן מוקדם כדי בכיף, אני מתארגן לקראת החתונה. כן, הוא צריך 2 שניות. אצלי זה כזה איפור, שיער. עד שאני לא ושת, אמרתי טוב אני אפטר מזה עכשיו. ואצלו זה כזה, אוקיי, שם חליפה, ביי, יולו. הקונסילר ששמתי לא כזה תואם לצבע עור שלי. אתה שם לב לזה? לא. לא? יופי, אוקיי. טוב, אנחנו הולכים לקנות זר פרחים לקלה.
וואי, התאורה כאן מטורפת. אין, אני צריכה לעשות מכאן את כל הסרטוני יוטיוב שלי. הרבה פעמים אומרים לי, תיפטרי מהמשקפיים שלך, הם עושים לך השתקפות בסרטונים, אבל לא חברים, אני אוהבת את המשקפיים שלי, אז אני אשאר איתם. אני חייבת להגיד שזה ממש מרגש אותי, גם כי אני נורא מתרגשת בשבילם, אבל גם כי זאת פעם ראשונה שאני כל כך קרובה לכלה בחתונה, שאני אשכרה מלווה אותה. בחיים לא יצא לי לעשות את זה. ולאחרונה הייתי במסיבת רווקות של בדוד שלי, זאת שהביאה לי את השמלה. זה גם ממש ריגש אותי, כי זאת פעם ראשונה שהייתי במסיבת רווקות. עכשיו כולם מתחתנים אצלי, כל מי שבגיל שלי, זהו, מתחתנים, עושים ילדים. יש לי כבר כמה חברים שיש להם ילדים, והרבה שהתחתנו. אז כן, יאללה, חגיגות. אני אוהבת חתונות. אני בכללי, אני אוהבת אירועים, לא משנה מה, בת מצווה, ברית מילה. תזמינו אותי, בקיצור. אני אוהבת לחגוג. קצת בושם ושימי. לא, הגרביונים חדשים. וכבר עשיתי לעצמי רכבת ויש כאן חור כי התכופפתי יותר מדי. אוי. טוב, לא נורא. טוב, אני הולכת עכשיו לכלה. הגעתי לחדר של הכלה מאושרת, שבילוק עכשיו עושה ארגונים אחורנים. מתאפרת לנו, יש לנו כאן מאפרת מקסימה שהיא מגיאורגיה. הנה כל האיפור. ארוחת בוקר חצ'פורי עם גבינה. התמכרתי לחצ'פורי, חברים. נראה לי כל הטיול הזה נאכל רק חצ'פורי. וואי, האיפור שלך מהמם ברמות. אימאלה. לא, לא אכפת לי, אני כל כך רעבה, אני מוכנה להרוס את השפתיים, אני אעשה אותם לבד אחר כך. תאכלי, תאכלי. כל כך טעים. תהני ותאכלי, הכי חשוב. טוב, אלינה עכשיו עברה לסלסול שיער. היא עושה לעצמה את השיער. למעשה, אלינה מבינה בשיער ממש טוב, כי... אני מעצבת שיער. כן, היא בדיוק עושה קורס של עיצוב שיער. אז היא אמרה, אוקיי, אני אעשה לעצמי, אני יודעת איך עושים את העבודה. צריך עוד לסרק את זה, לסדר את זה. אבל זה מהמם. כן, הסוף יהיה מושלם. טוב, הגענו לאולם שבו הם הולכים להתחתן. עכשיו ניקיטה עושה להם כמה תמונות יפות. וכמו שאתם רואים, יורד כאן גשם מטורף. או, רומנטי. עכשיו אנחנו הולכים להיכנס, והטקס הגדול הולך לקרות. אז זה מה שניקיטה לובש. תראה לנו את המכופתרת. הוא התאים לשמלה שלי. כחול כהה. ג'ינס, נעליים, סופר חתיך ואלגנט, כמו תמיד. איך הגעת, ניקיטה? בלי מטריה? לא, אני פשוט לא מחזיק אותה בידיים. או, חכם. אז לניקיטה יש בצד. הצד השני עוד משהו מעניין. משהו מאוד חשוב. כאן זה הקופסה עם הטבעות, ברור. עכשיו שאני חושבת על זה, מזל שעשינו את השייט אתמול. כאן עשינו את השייט ביום מספר 2 של גיאורגיה. ואם היינו עושים היום היינו מתבאסים, כי או שזה סגור או שפשוט היה יורד עלינו מלא גשם. למרות שוואלה התגעגעתי לחורף, בקרוב בישראל. אין לי מושג מה רשום כאן. אני הולכת לנחש שזה כאילו כל מיני אולמות של חתונות. מי שמבין גיאורגיה גרוזינית, שיגיד לי אם צדקתי או אולי טעיתי ועשיתי פדיחות עכשיו. חייבת לציין שהכתב הגרוזיני ממש יפה, זה נראה כמו פרחים כזה, נכון? כזה כמו לב ופרח, זה נראה כמו כתב עגול בעברית. טוב, נכנסנו לעולם, ככה זה נראה מבפנים, מאוד לבן וחגיגי. אנחנו עכשיו מחכים עד שיכניסו אותנו. הנה ניקיטה הביא את הפרחים ששכחנו, שכחנו אותם במלון, אלו הפרחים של החתונה שאיתם הם מתחתנים. Любить его и почитать в течение всей своей жизни? Конечно. Инна,
Встаньте, друг перед другом, посмотрите друг другу в глаза и со всей любовью обменяйтесь пальцами. Вас еще раз поздравляю, ребята, и передаю вам официальный документ, где говорится, что с этого самого момента официально вы одна семья, муж и жена. Ура! Можете поздравить друг друга. Это среди людей. Хай. הוא כבר סיום. היה מרגש ורומנטי. כן, היה מאוד רומנטי. התרגשתי, מה אני אעשה? וואי, איזה מעממים. או, רומנטי. מזל טוב! עכשיו הם חתן וכלה. בעל ואישה כבר. בעל ואישה, נכון, נכון. עכשיו הם עושים תמונות. הגיעה צלמת מקצועית ועושה להם בוק. יואו, מהמם, נסיכה מהאגדות, איזה דוגמן, וואו וואו, אלינה רוקדת לו. כן, מה ניקיטה, אלינה לקחה לך את הגבר, אתה רצית להתחתן איתו. יואו, זהו, מעכשיו הוא חבר שלה, לא שלך. עכשיו הוא בעלה, בן זוג. נכון, נכון, נכון. תלמד את העברית שפת השם. לא אוהב את המילה הזאת, מה קשר בעלה? זה קצת מיושן לטעם. אז הנשוי שלה. שיהיה ככה. או הגבר שלה. בן זוג, בן זוג, יאללה. כן. מוש. מוש מוש. הסבנד. מוש, בעברית, ברוסית. הבעל זה מוש. מוש? מוש. מוש, אני חשבתי מוש כמו מוש מוש. לא, לא, מוש. מוש זה בעל? מוש היא ז'נה. ז'נה. אוקיי. ז'נה. ז'נה, מה זה? אתה מדבר אליי כאילו אני יודעת רוסית. אישה? אישה, אוקיי, לא ידעתי, אין לי מושג. בעל ואישה, מוש ז'נה. עכשיו אתה רווק, חבר שלך תפוס לנצח, וזאת ההזדמנות שלי להתחיל איתך ולשאול אם אתה בעניין לצאת איתי לדייט היום. יש לי חברה. מה? כן. אבל... תראה לי תמונה שלה. תנסי לאינסטגרם, יש לה אינסטגרם מיכל מצור, יש לה גם ערוץ ולוגים, ערוץ ראשי, טיק טוק. אם לא נרשמתם עדיין, זה הזמן להירשם, לעשות לייק. להפעיל פעמון. ולרשום בתגובות מזל טוב. יש לי חדשות בשבילך. אני חברה שלך, אני מיכל מצור. רגע שנייה, אני אחשוף את עצמי. אני הנה מונטנה. מיכל מצוב, אני חברה שלך. וואי, זה היה ממש קרינג'. כן, יותר מדי, אפילו ביאסת אותי קצת. מה, אתה רוצה להיפרד עכשיו? מה הקשר? אתה לא ראית הנה מונטנה, אז אתה לא יודע. ביי, ביי. מה? זהו, נפרדנו? איזה זוג מהסרטים. ואני יוצאת לגשם, הופה. ניקיטה בורח, זהו, הוא מפחד ממני. אנחנו עכשיו חוזרים למלון ותרים רגל תחת הזה. רק שתדעו שגשם זה ברכה. אלינה אמרה לי שאם יורד גשם ביום של החתונה זה מעיד על אושר ועל פרנסה טובה. יפה. אז כן כן, אמן בעזרת השם. בעזרת השם. אני חושבת שפתחתי פה, כי אמרתי לך לא יורד גשם, ועכשיו יורד. שימו לב למטריית יוטיוב של ניקיטה, יוטיובר לתפארת מדינת ישראל. תפסנו מונית. וואי, זו אחריות גדולה להיות עם התעודות
בגשם, צריך להסיע אותם לשם בשלמותם. שלא יתרתם. כן, ניקיטה עכשיו מחזיק את הניסויים שלהם בידיים שלו. זה מאוד מלחיץ. אגב, זה הבית מלון שאנחנו שוהים בו. הגענו. אחרי שהחתונה נגמרת, זה אומר שירח הדבש מתחיל, וזה למה אנחנו שבוע בגיאורגיה, כדי גם לחגוג, ליהנות, לטייל, קצת חופשה, לנוח. למרות שאצלי לצלם ולוג זה... לעבוד. סוג של, למרות ש... זה אף פעם לא הרגיש לי עבודה לצלם, לא יודעת. ברגע שזה ולוג, אז התוכן בא לבד. אז את לא צריכה להמציא, אז זה סוג של מנוחה. כן. פשוט צריכה לקחת את המצלמה איתך. נכון, פשוט לצלם את היום שלי, גם בבית, אבל כן, הרבה פעמים אני באמת חושבת על מה להראות לכם בוולוג, והפעם פשוט אני לא צריכה, כי יש פה כל כך הרבה דברים להראות, אז אני לא חושבת יותר מדי. ויש אנשים נגיד שכשהם מצלמים, אז הם לא חווים את הרגע ולא נהנים, אבל כשאני מצלמת, אני דווקא מאוד נהנית. זה מעביר לי את הזמן, וגם, לא יודעת, אני אוהבת לצלם, בכללי, מה שהייתי ילדה קטנה. תמיד צילמתי את כולם. יש לי, כשהיינו בארצות הברית, יש לי מלא סרטונים, היה לנו מצלמה ענקית כזאת, והייתי מצלמת את כולם, והייתי עושה ולוגים כשהייתי בת איזה 12, משהו כזה, עוד לפני שהיה כאילו דבר כזה יוטיובר. וגם כשהייתי בת 16 ואחרי זה היינו בארצות הברית שוב, אז גם צילמתי מלא וידאוים. יש לזה קלטות, פעם זה היה עם קלטות. אז פעם הייתי מצלמת את כולם, עכשיו אני מצלמת את עצמי, כי גם יש מי שרואה. אז אני מדברת לא לעצמי, אני מדברת לאנשים. אז הייתי מדברת לעצמי, אז בגלל זה פחות צילמתי את עצמי, יותר הייתי מצלמת אחרים. בוא נלך קצת לטייל בחוץ ולעשות תמונות. אגב, עכשיו שמתי לב שבבית מלון הם הביאו דברים שהבאתי כבר בתיק טיפוח שלי, ערכת תפירה, קסמים ופדים להסרת טיפור. יש כאן גם קצף גילוח וסכין גילוח ככה שלא הייתי צריכה להביא את שלי, מברשת שיניים ומשחת שיניים. ואני בטוח לא היחידה שעושה את זה, לוקחת דברים מהבית מלון, אבל כמובן דברים שמותר, לא כאילו דברים ששייכים להם. נגיד הדברים שכאן, אז זה דברים שהם נתנו לנו. ישראלית לתפארת מדינת ישראל. אז כן, תגידו לי שגם אתם עושים את זה. התחיל להיות ממש קר, אז עברתי למעיל, ואני חייבת להגיד שעם המעיל אני עוד יותר אוהבת את הלוק כזה. מה אתם אומרים? מה יותר יפה? עם מייל או בלי מייל? טוב, ניקיטה עשה לי עכשיו תמונות על הרקע המלמד הזה. אני עכשיו אראה לכם איך ביימתי אותו לעשות את זה. אמרתי לו, תצלם מלא תמונות, אני אעשה כאילו אני הולכת ולא מסתכלת למצלמה. ככה זה הלך. זה פיפי. זה היה כזה, ניקיטה תצלם אותי כאילו אני לא רואה. הולכת, מדגמלת. וואו. אתה מכיר את הסדרה בנטפליקס, אמילי בפריז? לא. אז לא משנה, בכל מקרה, מיכל בגיאורגיה. אתם מכירים את הסדרה? וואי, אני ממש מחכה לעונה 2. ניכנס עכשיו למקום הזה, לשתות איזה משהו. וואי, איזה מקום מדהים. העיצוב כאן מושלם. ממש יפה כאן, הלובי שלהם. איזה מגניב המעלית. כמו הערים, זה הערים של גיאורגיה. וואי, נכון. נעשה כאן תמונה ונגיד לאנשים שהיינו על הערים. אנחנו הולכים לאיזשהו בר שיש כאן. איזה מראה יפה. אומייגאד. יואו, איזה יפה זה. הנה ניקיטוש כבר מחכה לי. יואו, איזה מגניב. וואי, אשכרה הבר זה כאילו האוטו הזה. ויש כאן משחק. יא, תראה, רואים מכאן את הנוף דרך החלון. יש כאן טלסקופ. אומייגאד, הטלסקופ הזה באמת עובד. בא לי שתייה ואיזה משהו לנשנש. ניקיטה בינתיים הזמין אמריקנו, ואני מתלהבת פשוט מהסט היפה הזה של הכוס והצלחת. בא לי בדיוק כזה לקנות לנו לדירה. Thank you. Enjoy you. וואו. אמא ואבא. יואו, גם שלך מהמם. יואו, איזה אישה יפה. זה קוקטייל. באיזה טעם שלך? לא יודע. אין לך מושג. שניהם ביקשתי מתוק, אבל לא יותר מזה. אוקיי, מגניב. אני יודעת לסמוך על ניקיטה. אני סומך עליה. כן, הוא שאל אותה. מה זה? בוטנים? זה בזהב, אוכלים את זה? לא נראה לי. לא? וואה, זה מלכלך. לא משנה. לחיים. שותים את זה. טעים. לא כזה מתוק. תמיד שלך יותר טעים. גם פעם קודמת החלפנו משקאות. גם עכשיו אתה רוצה? עכשיו. יאללה. למרות שזה טיפה יותר, אבל זה גם. לא, אם אתה רוצה...
נשתה ביחד. לא צריך זה שלי, זה שלך, הכל ביחד, הכל של שנינו. לנשנוש יש כאן צ'יפס עם קטשופ. תגידו לי שזאת לא רק אני. אני, כשאני אוכלת צ'יפס, אני חייבת גם מיונז. אתם אוכלים צ'יפס רק עם קטשופ? Thank you. ייי, נראה לי זה ספייסי מיונז. זה איולי. איולי? לא משנה, העיקר מיונז. ככה אני אוכלת את זה. מי עוד אוכל כמוני? אין לו מרבד. או את זה או זה. קיצר, מה אתם? כמוני או כמו ניקיטה? בתאבון. קבלו, יש כאן גלחץ אוטומטי. אומייגאד. מה? אומייגאד, זה עושה לי גלחץ. טוב, הגענו עכשיו למסעדה מיוחדת כדי לחגוג את החתונה. נעשה ארוחה חגיגית. וואי, איזה ריחות טובים. וואי, איזה מקום חמוד. זה נראה ממש כמו באגדות. יש כאן ריחות טעימים. מזכיר לי קצת אולם חתונות המקום הזה. נכון, זה נראה ממש חלומי כזה. וזה הכי כאילו נראה מקום שמתחתנים בו. כל הוולוג, מיכל אומרת, וואו, איזה יפה זה, איזה מדהים זה, איזה מהמם זה. תקשיבו, אני לא יכולה, הכל פה יפה. וואי, האווירה כאן חלומית ברמות. וואי, הפטריות האלה נראות טוב. הביאו לכל אחד צמיחה, כי ממש קר. זה ממש האווירה הגיאורגית כזאת, אתה שם לב? אגב, המלצרים כאן לובשים תלבושת מסורתית של גיאורגים. Thank you. פעם זכרתי להגיד באנגלית ולא בעברית, כי יוצא לי מלא פעמים שאני אומרת כאן בטעות לאנשים תודה בעברית, או שאני אומרת להם סליחה, כאילו שלום. כן, יוצא לי מלא בעברית ואני כזה אוי רגע, הם לא מבינים אותי, אז אני ישר כזה מתקנת את עצמי באנגלית. זה קשה להתרגל. וואי, אומייגאד, יו, מוזיקה גיאורגית. לחיים, מזל טוב. יש כאן להקה גיאורגית שמנגנת לנו בהופעה חיה. ימי, ירקות, על המנגל. הנה הפטריות, מה שאנחנו אוהבים, וניקיטה לא אוהב פטריות. ניקיטה מברך. חתונה בגיאורגיה, לא חתונה בלי ברכה כזאת. אז חברים יקרים, אלינה וסרגי, אני מאוד שמח להיות כאן איתכם עכשיו. זכיתי לראות את ההתחלה שלכם, זכיתי לראות את ההמשך, את הרגע המרגש הזה. אני מאוד מקווה שאני לא אזכה לראות את הסוף שלכם. חס וחלילה. ועד שיהיה לכם אין סוף שנים ביחד, שתזדקנו ביחד, ובסוף. אבל זה רק בסוף. מזל טוב! אין על ניקיטה. וואי, המסעדה הזאת פשוט מדהימה. חוויה גיאורגית לגמרי. ובואו נדבר על השירותים. אני יודעת שזה מוזר שאני מתלהבת משירותים, אבל העיצוב הזה פשוט קנה אותי. והלבבות כאן בכלל חמוד. אז עד כאן היום השלישי בגיאורגיה, הוולוג הבא הולך להיות היום הרביעי. אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו לחיי אהבה, ושיהיה לכם יום נפלא, אל תשכחו לחייך, ביי יוש!